אחים שלי. אני הולך לניקו נמרץ. אם יחברו אותי לנשמה, זה 50-50. ההודעה המצמררת הזאת של משה חפצדי למשפחתו הייתה הפעם האחרונה שבה סימה שמעה את קולו של אחיה רגע לפני שהורדם במחלקת טיפול נמרץ בבית החולים בלינסון. זה מרסק, זה משהו שאתה לא יכול לשמוע ולתפקד אחר כך, זה משהו שמשביט. אחר כך הוא התקשר גם לאמא שלי ונפרד ממנה, הוא אמר לה שהוא אוהב אותה ושמרדימים אותו. ועדיין שם לא האמנתי שזאת פרידה. בכל פעם שהיא שומעת את ההודעה עובר לה בראש דבר אחד. רציתי לחבק אותו ולהגיד לו שיהיה חזק ולא ידאג לילדים, שיחשוב רק על עצמו ושהכל יהיה בסדר. לפני חודש נדבק בקורונה. תשמעו עליכם, תחזיקו לאצבעות. שבן 48, אב לשני בנים תאומים בני 10, גרוש, בשנתיים האחרונות חי עם אמו, שנדבקה ממנו, בכל אותו זמן טיפל בה. מהר מאוד מצבו החמיר. משה הוא הנשמה שלנו, משה היה עם אמא כל הזמן. משה עזר לכולם. משה, אני לא יכולה לדבר עליו בלשון עבר, סליחה, אני מצטערת. במהלך השנים פיתח משה אהבה לתחביבים רבים, האחרון שבהם היה הצילום, והוא השקיע בו שעות רבות. הוא היה קם בשעות לא שעות, ישן בשטחים, לתפוס שקיעות, זריחות, דברים של הטבע, ויש לנו יצירות מופת שלו. אחיו של משה ניר נרצח בפיגוע במדרחוב בירושלים לפני 19 שנים, אביו נפטר לפני 7 חודשים, משה היה עמוד התווך של המשפחה השבורה, רוויית הטרגדיות. אני עדיין לא מעכלת את זה. בטח לא אמא שלי ששבורה ומרוסקת לקבור עוד ילד. זה לא אנושי. ביום שישי נפטר משה והצטרף למניין המתים מקורונה ששובר סיים. מיום שלישי שעבר ועד אתמול מתו 365 בני אדם. במהלך סוף השבוע מתו מהנגיף 101 ישראלים. ביום ראשון מתו 69 בני אדם. מספר סי ליום מתחילת המגפה. בדיוק נפטר אבא בתקופה הזאת שהגל הזה של הפטירות היה משוגע לגמרי. אתה רואה איך הצוות שם קורס. צביקה רותם חש מקרוב כיצד העומס בבתי החולים הכריע בסופו של דבר את אביו שרגה, שנפטר לפני שבועיים. העומס הזה על הבית חולים, הם עושים כל מה שהם יכולים, ותאמין לי, מבחינה מקצועית, אין לי תלונות אליהם בשום צורה שהיא, אבל הצוות פשוט נראה שם קורס. זה לא שהם הלכו עם הראש ברצפה וזה, אבל אתה רואה את העומס הזה של העבודה, ואתה לא מאמין שזה מה שקורה. שרגה רותם, בן 94, נולד בארץ, לחם בפלמ"ח, אחר כך בחטיבת הנגב, והיה ממשחררי באר שבע. מודעת האבל היה חשוב לבן צביקה לציין שאביו היה לוחם בפלמ"ח. היה חשוב לי שבמודעה יופיעו המילים לוחם פלמ"ח. חשבתי לעצמי, זה מה שיגרום למישהו אולי לעצור על המודעה הזאת קצת יותר ממה שבדרך כלל אנשים מדפדפים ועוברים הלאה.